הייתי פעם הסבר מה הרעיון של 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא. למה המספר הזה? אז הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת שמורה בכיתה צריכים להיות לו 25 תלמידים. כך כתוב. למה? כדי שיוכל לשים לב לכל אחד. אז אם אתה לוקח 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, ואתה נותן לכל אחד 25 תלמידים, יש לך בדיוק 60 ריבו. זאת אומרת, רבי עקיבא לוקח 24 אלף תלמידים כדי לחנך את עם ישראל כולו. זה היה התפקיד שלו. כשזה לקח אותם, שיהיו מורים לכלל ישראל. אלא מה? לא נהגו כבוד זה בזה. או כמו שאומר המדרש, היו עיניהם של אלו צרה בתורתם של אלו. זאת אומרת, הם לא רצו לתת תורה. כמו רבי עקיבא שהיה מקהיל קהילות ברבים, הם לא היו כמותו. לכן באו החמישה תלמידים שעניינם גחה גם כן, ללמד תורה לכלל ישראל. לכן כתוב שכשיצא רבי שמעון מהמערה, אז כל קושיה שהקשה לו רבי פנחס בן יאיר, היה עונה לו 24 תשובות. למה 24 דווקא? או כתוב שהיה במערה 12 שנה ועוד 12 חודש, גם 24. לומר לך שהחמישה תלמידים, רבי שמעון וכל השאר, לקחו את כוח ה-24 אלף, דהיינו, להפיץ תורה לכלל ישראל. וזה מה שאנחנו זכינו לראות, שהתורה שלהם היא תורה שמאירה את כל ישראל. אי רצון שנזכה ליהנות מהאור הגדול הזה שיביא גאולה לעולם. אמן.